שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אני פשוט אשתה אקונומיקה. אני הולך להביא אקונומיקה, חכו שנייה. לא מומלץ לנסות את זה בבית. אם אתם צופים בי וחושבים לעשות את זה, אז לא כדאי. זה לא ברור. אל תשתו אקונומיקה. רק אני מקצוען ואני היחיד שיכול לעמוד בזה. אז טוב, אני אקח שלוק עכשיו. נראה לי שזה היה הסרטון האחרון שלי.